הטריק החדש והמוזר הזה לבצקת הופך את הרגליים לכמעט קטנות מדי. האם הרגליים שלכם מרגישות כאילו הן תקועות בבוץ? כל צעד כבד יותר מהצעד הקודם? האם אתם מתביישים להוריד את הנעליים שלכם ליד אנשים אחרים? אפילו ליד בן או בת הזוג? כי הן נראות כמו שני בלונים שעומדים להתפוצץ? אם זה נשמע כמוכם, אתם חייבים לשמוע את זה. זאת הדרך הטובה ביותר להקל על בצקות ונפיחות מהר. זה לא משנה אם הנפיחות בידיים, בשוקיים, בקרסוליים או בכפות הרגליים שלכם. זה לא משנה אם אתם סובלים 3 חודשים או 3 שנים. וזה גם לא משנה מה גודל הרגליים שלכם. יותר מ-20,000 ישראלים משתמשים בזה כדי להקל על בצקות, נפיחות ונוקשות ברגליים שלהם, במהירות ובצורה טבעית. הפתרון הפורץ דרך הזה כבר הפך ללהיט ענק ברשתות החברתיות. אבל זה לא היה תחילת השנה שבאמת פיצחתי את הדרך להשיג הקלה מבצקות. הכל התחיל בתובנה אחת פורצת דרך שהייתה לי. מה אם אני אומר לכם שהבצקת והנפיחות בכפות הרגליים וברגליים שלכם בכלל נגרמות משרירי השוקיים שלכם? זה נכון, כפות הרגליים שלכם תקינות לגמרי. שרירי השוקיים שלכם הם הבעיה. תנו לי להסביר. האם ידעתם שבעולם הרפואה מכנים את שריר השוק הלב השני? זה בגלל שהוא ממלא תפקיד מרכזי בזרימת הדם שלכם. אתם מבינים, הלב האמיתי שלכם מזרים דם לכל הגוף שלכם, כולל לכפות הרגליים שלכם. לגרום לדם לרדת למטה לרגליים זה קל. זה כמו לגלוש למטה במגלשה. אבל לעלות אותו בחזרה למעלה, זה כמו לטפס בחזרה למעלה במגלשה. הלב שלכם לא יכול לשאוב את כל הדם חזרה לבדו. וכאן שרירי השוקיים עוזרים מהעבודה הגדולה הזו. כששרירי השוקיים שלכם מתכווצים, הם לוחצים על שסתומי הוורידים ברגליים שלכם, ודוחפים את הדם מכפות הרגליים בחזרה למעלה ללב שלכם. לכן אנחנו קוראים לשרירי השוקיים הלב השני. הם שומרים לבדם על זרימת דם תקינה בפלג גוף התחתון שלכם. עכשיו הנה הבעיה שאני לא רואה אף אחד מדבר עליה. כשאתם יושבים שעות ארוכות כל יום וממשיכים להתבגר והופכים לפחות פעילים, שרירי השוקיים שלכם נחלשים. כשהם נחלשים הם לא יכולים להתכווץ כמו פעם. אז שסתומי הוורידים בשוקיים שלכם אחראים להחזיר את הדם ללב והם גם נחלשים. כשזה קורה, השוקיים שלכם כבר לא מצליחות להחזיר את הדם הישן מהחלק התחתון של הגוף חזרה ללב שלכם. אז הוא נשאר תקוע ברגליים ובכפות הרגליים שלכם. ההצטברות הזו של הדם ישן יכולה לגרום לנפיחות בכפות הרגליים ובקרסוליים, אבל היא יכולה גם להוביל לבעיות חמורות יותר אם לא מטפלים בה. רוב האנשים בכלל לא שמים לב שיש להם תסמינים מוקדמים, אבל האמת שזו אחת הסיבות המרכזיות לכך שאנשים מעל גיל 35 סובלים מרגליים קשיחות ונפוחות ותחושת כובד שמתארים כאילו הרגליים תקועות בבטון. ובזמן שהרוב כביכול הפתרונות מנסים להקל על נפיחות ולהתמקד בכפות הרגליים, הם מפספסים לגמרי את העובדה ששרירי השוקיים החלשים הם הגורם האמיתי. זו גם הסיבה שטיפולים פופולריים כמו מכשירי עיסוי, אמבטיות מלח וכדורים שונים לא פותרים את הבעיה. הם לא מתמקדים בלגרות את שרירי השוקיים שלכם. אז אם אתם רוצים לקבל הקלה מבצקת בכפות הרגליים והרגליים שלכם, ואם אתם רוצים להפחית את הנפיחות, הנוקשות והכאבים, אז אתם צריכים להפעיל את השוקיים שלכם ואת שסתומי הוורידים בשוקיים שלכם, ולצמצם את הצטברות של דם תקוע בשוקיים, בקרסוליים ובכפות הרגליים שלכם. הכירו את הפיתוח שלי, גרבי הלחץ פלואו פרס. גרבי הפלואו פרס משתמשות בטכנולוגיית לחץ מדורג כדי להפחית נפיחות, נוקשות וכאבים ברגליים, בשוקיים ובכפות הרגליים שלכם. הן עשויות מבד גמיש ורך מיוחד שמייצר לחץ מדורג מדויק לאורך הרגל, מהקרסול כלפי מעלה לנוחות מקסימלית ויעילות משופרת. כך הלחץ מופעל בצורה מבוקרת על הרקמות ברגליים שלכם. ברגע שתגרבו את הגרביים, תרגישו תמיכה יציבה ונעימה שעוטפת את הרגל מבלי לחנוק. הלחץ המדורג פועל בעדינות אך בעקביות ועוזר לדם לזרום למעלה לאורך כל היום. התמיכה הדרגתית הזאת עוזרת לדחוף את הדם והנוזלים שהצטברו כלפי מעלה מהרגליים. מספר מחקרים קליניים בדקו את יעילות טכנולוגיית הלחץ המדורג בניהול תסמיני בצקת, והעניין בתחום הזה גדל מהר. עם שימוש עקבי, גרבי הפלואו פרס יכולות לעזור בגירוי השוקיים ושיפור זרימת הדם בכל פלג הגוף התחתון שלכם, מה שבסוף עוזר להפחית נפיחות ונוקשות ומאפשר לרגליים שלכם לתפקד באופן תקין בלי מגבלות. אז לא צריך יותר להיאבק למצוא נעליים שמתאימות, ואין יותר מבוכה כי הרגליים וכפות הרגליים שלכם נראות כמו שני בלונים. לא עוד כאבים ואי נוחות שמשאירים אתכם מרגישים כלואים בתוך הגוף שלכם. והחלק הכי טוב, כל מה שצריך זה לגרוב אותן 2 דקות בבוקר כדי להרגיש שינוי. תעברו את היום בנחת ותהנו סוף סוף מרוגע והקלה. אחרי כמה ימים הרגליים שלכם ירגישו קלות הרבה יותר, והנפיחות תפחת לאורך זמן. אני בטוח שברגע שתנסו את גרבי הפלואו פרס שלכם, אתם תתאהבו בהן מיד. אבל במקרה הנדיר שלא תאהבו את הגרביים החדשות שלכם, אין בעיה. יש לנו אחריות מלאה ל-60 יום תוצאות או החזר כספי מובטח. זה אומר שאם לא תקבלו את התוצאות שציפיתם להן, או שלא תהיו מרוצים מכל סיבה שהיא, אנחנו נחזיר לכם כל אגורה שתשלמו. אז אני אפילו לא מבקש מכם להחליט עכשיו. אני אומר לכם רק לומר אולי. תשתמשו בגרביים בלי לשפוט מראש
מראש במשך 30 יום, ותחוו את התוצאות המדהימות בעצמכם. צוות שירות הלקוחות שלנו זמין 6 ימים בשבוע גם במייל וגם בוואטסאפ, ואתם גם יכולים לשלוח לנו הודעה בפייסבוק ואנחנו נחזור אליכם תוך דקות. לפני שאתם מזמינים, חשוב שתדעו שאלפי אנשים השיגו תוצאות מדהימות עם שימוש עקבי. אני ממליץ להתחיל עם 4 עד 6 זוגות, כדי שתמיד יהיה זוג זמין ותוכלו להשתמש בהן בעקביות. אוקיי, זה הזמן ללחוץ על הכפתור למטה ולנסות את גרבי הלחץ פלואו-פרס שלכם עכשיו, בלי סיכון. הסיכון היחיד זה האופציה של להישאר עם כאב ולהתחרט, כי הכאב והנפיחות לא ייעלמו מעצמם. תלחצו על הקישור למטה עכשיו.